שתיים, זה תמיד ביחד, תמיד ביחד. I'm a model, you know what I mean. I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Kizrom, Sprite. Milchamim al kol divar, rak beYisrael. Mi bichlal tikach otkha, rak beYisrael. חדשות יש כל הזמן, רק בישראל. ככה תמצאי חתן? רק בישראל. שבועות כולות תנובה, רק בישראל. שבועות תנובה, חגיגה ישראלית. כשהסימן הלבן של הדאודורנט שלך מפתיע ברגע הלא נכון, נסי את Lady Speed Stick Clean Glide. הנוסחה המהפכנית שלו אינה מותירה סימן. להגנה שקופה שאינה משאירה סימן, Lady Speed Stick Clean Glide. מזרן קפיצים מבודדים הכולל פילוטופ ב-40% הנחה בתוכנית מוצר היום, עכשיו בערוץ הקניות. רצים להיפרנטו, רצים לקנות בזור. חגיגת שבועות בהיפרנטו. פרצלס או חטיפי בגלס רוזיס מתנה, לקונים מהגבינות של מחלבות גד ב-19.90 שקלים. בקבוק ארסיקול המתנה, לקונים פיצה של שלושת האופים. אריזת שלגונים מתנה, לקונים שתי אריזות שלגונים של גלידות נסטלה. וזה עוד לא הכל. קונים שניים ממוצרי מעדנות, מקבלים כרטיס גירוד, ויכולים לזכות בעשרות אלפי פרסים. סלח לי, אני מקווה שאני לא מפריע, אבל אתה נראה לי רעב. תראה, יש בזה דבש טהור. טוב, נו, אולי כמה ביסים. איזו דרך נפלאה לפתוח את הבוקר. בוקר? אופס, חבל. זה הנינות שיריוז. דגני בוקר נסטלה, הרגל בריא לחיים. קולקציה חדשה, Pure Temptation. סאנו K300, יעיל בחיסול מיידי של חרקים זוחלים והן כטיפול מונע לאורך זמן. מה הבעיה? לבית נקי מחרקים, קחו סאנו K300, מדביר החרקים מספר אחת בישראל. דחפו אותו לפינה. Let's move! לחצו אותו לקיר. הם ישלמו על זה. I didn't think I was going to get to. וין דיזל, מילה של גבר מיום רביעי בקולנוע. Call my lawyer. Call your lawyer. אתה מרגיש טוב? מצוין. קיבלתי את משחק המחשב של מטריקס 2, מברק 013. מגניב, גם אני קיבלתי מתנה מהאינטרנט שלי. באמת? כן. קיבלתי מטריקס 2, גם, מגניב. לא, קיבלתי מטריקס 1, חמד. לא, קיבלתי מה? מצעים. מצעים. מגניב. רוצים מתנה מגניבה? הצטרפו לאינטרנט המהיר האמיתי שבמבצע במרק 013 לחצי שנה בלבד ותקבלו את משחק המחשב Enter the Matrix. מתנה 013 ברק 2 זה תמיד ביחד. אוהבים טלוויזיה? אז זה הערב שלכם. כל החברים של כל התוכניות מכל הערוצים לערב הצדעה גדול. למסך הקטן. טקס פרסי הטלוויזיה 2003. כל מי שאוהב טלוויזיה, יהיה שם. רביעי, לאחר החדשות, ערוץ 2, תלעד. שלישי, התקף לב, החלק האחרון. השאלה הגדולה היא... האם להיות ישראלי סותם לנו את הארוכים? האם מה שקורה כאן דופק לנו את הלב? חיים הכט ממליץ. חבר'ה, תיזהרו. לא להיות עבד של החיים המודרניים. התקף לב, שלישי, בערוץ 2. לצחוק ביחד, להתרגש ביחד, לפספס ביחד, להשתולל ביחד. שתיים זה תמיד ביחד. להתאהב ביחד, להתאהב ביחד, להתאהב
הכספת החדשה, המיליון הבטוח, שני בערוץ 2.